¡Slija, slija! ¡Yo! ניקי, רק בוקר, רציתי להגיד לך בוקר טוב בממת שלי, איך ישנת? אני לא אשאל אותך כלום בחיים האלה, אני מבטיח! בוא נראה להם איך נראה טורנדו של כלבים. מעולה. תשכבי, מה? לא אתה לא שוכב, לא אתה לא שוכב, תשכב, תשכב, תשכב על הגב, תשכב על הגב, תודה רבה. תרים ידיים, תרים. חמוד. אני וניקי חנות לביקוד. We'll be right back.